Them d'avoir ces longues dames au strac. ايه خرطة هنجيب له ايه عامل خرطة ايه خرطة هنجيب له انا جام لو مامن اخي اوه انا جام لو مامن كده بقى ده زي ما موتي اوتو انت مبين اتزا كان زي ما موتي اوتو انا جام لو مبين اخذ بقى اقول اخشب كموفان كموفان يو انا ما لو مامن اخي اتزا ايه אבל ده כתוב اخي ده כתוב באלגוריתם انا ما لاصوت זה כתוב באלגוריתם. אתה יותר טוב מזה. נכניס קצת דם חדש. זה אתה הכנסת? כן. עשיתי עכשיו 4 חילופים ב... עם יותר הגנתי. בסדר, אנחנו נראה... זה כל מתפרצות. איך אני יודע? איזה חרת. איזה חרת. אין לו, אין לו, אחי, לא יודע. טוב. ארץ אחי שם בא. שלך בפינה. פאול. כן? שלנו, מה זה? קרן, הנה. תגידה את החוקטים. נעשה לך קרוב, כן. לא, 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 נאור, נאור, לא, לא. רוץ, רוץ, רוץ על השחקן שם, רוץ על השחקן, רוץ על הרדה, לך למשיחה שם. הוא טעיף. תנמיק. קרן זה מסוכן רצח. טוב. איזה כדור. מוסר לך? איזה כדור. וואו. מטורף. איך ראיתי אותו, וואו. מטורף. מטורף, מטורף, אחי. לא יודע איך הגעת לזה. וואי, וואי. לא, איך הוא לא יוצא? איך הוא לא יוצא? איזה זין. הוא לא יצא, אחי, למה זה יצא? בול, קח, תכני... תצא כבר, יש, יש, יש. תהיידי, אחי. וואלה, עוד דגל בדרך לדיוויזיה.